בוקר טוב אינטרנט, היום יום שני והפרויקט שלנו יוצא לדרך. אין לכם מושג כמה אני לחוץ מכל מה שקורה עכשיו, ואני ממש התחבטתי אם להוציא היום את הוידאו, לא, ואמרתי לעצמי זיו, אין סיבה שתעשה את זה, עזוב אתכם לעשות דברים גדולים, תחזור לחיים הרגילים שלך ותצרן את עצמך עושה שטויות. אבל אז אמרתי לעצמי שיש סיכוי שאני אמות מחר ואני רוצה לפחות לעשות משהו אחד בחיים שלי שאני אוכל להסתכל ולהגיד היי, היה שווה את זה. אז אני מאוד מקווה שאתם תעזרו לי לעשות את הדבר הזה. היום מה שאני הולך לעשות זה לספר לכם בעצם מה אנחנו הולכים לעשות ביחד. במהלך השבוע הזה אני הולך לתאר לכם כמה חלקים של הפרויקט הזה, איך בדיוק לעשות אותו. אני אעלה את האתר ואכוון אתכם אליו, אספר לכם על הפרסים שיש לנו, האנשים שמשתפים פעולה ועוד כל מיני דברים מגניבים, ואני מודה לכולכם על כל הדבר הזה. אז החלטתי לקרוא לפרויקט הזה Bits of My Life in Israel, והסיבה שבחרתי בכותרת באנגלית זה בגלל שהייתי רוצה שרוב הסרטונים, ואני מדבר על מאות מהם, אם היינו יכולים להגיע לזה, יגיעו לקהל האמריקאי, אנגלי, צרפתי, או כל מי שאינו דובר עברית. זה לא אומר שאם אתם מעדיפים לדבר עברית, אתם לא צריכים לעשות את הסרטים. להפך, אני רוצה גם אתכם, דוברי העברית ודוברי הספרדית ודוברי הצרפתית, ודוברי כל שפה שהיא. לא משנה מה אתם עושים, אפילו אם זו שפה שנראית לכם איזוטרית, כמו פינית. כמה אנשים יש בפינלנד? לא משנה, יכול להיות שהעלבתי קבוצה עכשיו. בואו נמשיך הלאה. מה אתם מצלמים בסרטים האלה? כמו שהכותרת אומרת, Bits of My Life in Israel. אני רוצה לראות את החיים שלכם בישראל, אני רוצה לראות את בתי הקפה האהובים עליכם, אני רוצה לראות אתכם בפקק, אני רוצה לראות נהגי מוניות מסיעים אנשים, אני רוצה לראות סטודנטים לרפואה נכנסים אל הכיתת לימודים שלהם ועושים כל מיני דברים. אני רוצה לראות מסיבות, אני רוצה לראות אנשים שהולכים לבקר את הסבתא שלהם, אני רוצה לראות הלוויות, אני רוצה תחרויות כדורגל, אני רוצה פיקניקים, אני רוצה מסיבות בגן, אני רוצה לראות את הילדים שלכם, אני רוצה לראות את הנכדים שלכם, אני רוצה לראות את החברים שלכם, אני רוצה לראות אתכם עושים כל מיני דברים, אבל את הדברים האמיתיים שאתם עושים. אני רוצה לראות כל דבר שנראה לכם מעניין מספיק ואתם רוצים לחלוק אותו עם העולם. אני רוצה את החיים האמיתיים, לא ערוכים אבל כן מזוקקים. וזה מביא אותי לנקודה הבאה. הסרטונים באינטרנט צריכים להיות לא יותר מדקה וחצי, וזה אומר שיש לכם משהו ממש מעניין להראות. זה יכול להיות 30 שניות, זה יכול להיות 40 שניות, זה יכול להיות דקה. אם יש לכם משהו ממש מגניב שאתם רוצים לחלוק עם כולם, לכו על דקה וחצי, אבל לא יותר מזה, לאנשים אין זמן. וחוץ מזה, אם אתם תדעו שיש לכם דקה וחצי, אתם תתמקדו בדברים המעניינים באמת, וזה מה שאנחנו רוצים להראות. כמו שאמרתי, אני מעדיף שיהיה באנגלית, אבל גם עברית, ספרדית, צרפתית, אמהרית או כל שפה אחרת עובדת, בגלל שאני רוצה שבסופו של דבר הפרויקט הזה יעשה לא רק על ידינו כאן בארץ, אלא גם על ידי חבר'ה אמריקאים שהיו פה בארץ וביקרו ורוצים להראות את החופשה שלהם, ולהראות את ה-Bits of their life in Israel, או איזשהו ספרדי יהודי שנמצא שם בגולה ורוצה לצלם ולהראות מה המשפחה שלו, הזיכרונות שלו, או כל דבר כזה. תחשבו לאן זה יכול להגיע. זה יכול להיות דבר מטורף ומדהים שיגיע להמון המון המון אנשים שיעשו את זה בכל מקום, וכל אחד מהם יספר את החלק שלו, את החתיכת חיים הקטנה שלו פה בישראל. חשוב לי שכל אחד מכם לפחות ייצור קטע וידאו אחד, אבל חשוב לי יותר שתיצור כמה שיותר קטעים. אין שום סיבה שתיצור אחד. כל אחד מכם יש לו את החיים שלו ואת התחביבים שלו ואת העבודה שלו והלימודים שלו והחברים שלו והמשפחה שלו. כל אחד מכם לבד יכול לייצר עשרות קטעים של דקה, דקה וחצי, שיהיו מעניינים ויהיו מגניבים ויפוצצו את האינטרנט בפרויקט הזה שלנו. כדי שהפרויקט הזה יצליח, אנחנו צריכים להביא עוד ועוד אנשים. זה אומר כמה דברים. אחד, אתם חייבים לדבר עם עוד אנשים סביבכם שיצלמו את עצמם, או יהיו מוכנים לתת לכם לצלם אם אתם מוכנים לצלם, וזה יהיה נהדר אם תעשו את זה, ואני יודע לכם מאוד. בנוסף, יש הרבה מאוד אנשים שכבר דיברתי איתם, וחלק מהם יעשו את הסרטים, אבל חלק נמצאים בעמדות שבהם הם יכולים להפיץ את הרעיון הלאה, ולכתוב על זה ולדבר על זה ולעשות כל מה שהם רק יכולים כדי להגיע לכמה שיותר קהל. וזה מעולה, אינטרנט זה מעולה, כי הפרויקט הזה הוא פרויקט ישראלי קטן שאנחנו פה הרמנו ביחד, וכבר יש המון עניין סביבו, ואנחנו צריכים לנצל את העניין הזה שיש להם. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, יש לא מעט אנשים ששמעו על הדבר הזה וגם רוצים לתת לנו פרסים, והפרסים האלה יהיו פרסים נהדרים כמו בחול. אם ראיתם כל מיני סרטוני יוטיוב ואמרתם לעצמכם, היי, למה הם מקבלים את הדבר המגניב הזה? גם אני רוצה, גם אתם יכולים לקבל, גם אנחנו, יש לנו את הפרסים האלה. כמובן שכל זה תלוי בכך שהפרויקט יצליח בצורה מטורפת, שיהיו אלפי צפיות, שיהיו מאות סרטונים שם בחוץ, מאות אלפי סרטונים שם בחוץ. כמה שרק אפשר יהיה יותר טוב. אם אתם חושבים שאני ממציא את המספרים האלה, תחשבו שוב, כי המספרים האלה אמיתיים ואנחנו יכולים להגיע אליהם. במקום לשים איזה חתול קטן ומצחיק ומשעשע, למרות שהם מאוד חמודים, ולתת לו מאות אלפי צפיות, אנחנו יכולים לעשות משהו מעניין באמת ולתת לזה מאות אלפי צפיות. כל הפרויקט הזה תלוי בכם, הוא תלוי בנו, הוא תלוי ביכולת שלנו להוציא לפועל את הרעיונות שלנו. אז זהו זה, יש לכם את הרעיון, Bits of your life in Israel, דקה, דקה וחצי. אנחנו נעלה את זה ליוטיוב, אנחנו נקשר אחד לשני, אנחנו נזכה בפרסים, יהיה מאוד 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 מגניב כאן. אבל אני צריך אתכם ואני צריך שתתחילו לעבוד עכשיו. במהלך השבוע אני אעלה את האתר, אני אעלה את החוקים, הם יעלו באנגלית ובעברית הודות לאנשים נחמדים וחביבים שהסכימו להתנדב ולעשות את זה. יהיו עוד פרטים בדרך, וכמובן גם אני אגלה את הפרסים עצמם ואיך זוכים בהם. השבוע אנחנו בונים את הבסיס לכל הפרויקט הזה, אינטרנט, אתם ואני. יש לנו עוד הרבה מאוד עבודה,
ואנחנו צריכים לזוז. אז שוב, תודה רבה אינטרנט, תודה רבה שגרמתם לי לעשות את הדבר הזה, ואני מקווה מאוד שאני לא אתאכזב, אל תגרמו לי להתאכזב, בואו נעשה את זה. Beats of my life in Israel יוצא לדרך. גו, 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 תירשמו פה למעלה, תשאירו תגובות למטה, תספרו לי מה אתם עוד רוצים לעשות, כל רעיון שיש לכם מתקבל, אני ממש רוצה לשמוע כל דבר שהוא. אתם יכולים להשאיר לי אימייל, הכתובת נמצאת כאן ואני אחזור עליה, זיו קיטרו, מילה אחת, @gmail.com, גם תהיה למטה בדובלידו. אני הולך לעבוד, ביי!